במגדל העמק, והשאלה לקבוצה השנייה, אם פעם ביקרתם בנצרת. מתזכר אישי? לא. אז ככה זה נראה בהתחלה, הם חוששים, הם מפחדים, הם נתקלים באנשים חדשים שהם לא ראו אף פעם, תרבות שהם לא מכירים, ולאט לאט עם הזמן אנחנו רואים שהם משתחררים, הם מגלים מחנה משותף ביניהם. תפני אליה, סעדיה, תכתוב, תעזרי לי בבקשה, היא תבין. זה הזכייה שלנו בתוך הפעילות המשותפת הזאת, שהם באמת מפסיקים לפחד ונפתחים יותר אחד לשני. כבר 20 שנה שאנו פועלים לאיחוי הקרעים הקיימים. צעד אחר צעד, מקדמים חברה משותפת בישראל. עמותת אפשר אחרת היא ארגון א-פוליטי הפועל ליצירת היכרות, אמון ושיתוף פעולה בין יהודים וערבים בישראל. אנחנו פועלים בעשרות בתי ספר לצד אלפי תלמידים, מורים, הורים ואנשי קהילה. מפחיתים דעות קדומות וסטריאוטיפים. כבר עשרות אלפים של משתתפים לקחו חלק בפעילות אפשר אחרת. הם אלו שמראים לנו שאכן אפשר אחרת. אפשר לחיות ביחד, בכבוד, אמון והבנה הדדית. זה רק מתחיל בדור הצעיר, ומפה זה רק ממשיך. אנחנו השכלנו להתחיל בכיתה ד', שזו שכבה יחסית צעירה, ומה שמייחד את הפעילות שלנו זה 3 מרכיבים עיקריים. 1 זה ההמשכיות, כי אנחנו ביחד הרבה שנים. 2 זה הקשר החזק גם בין המורים וההורים של שני בתי הספר. אנחנו מקיימים יחד פעילויות גם של מורים וגם של הורים, שבאמת מהווים רגעים שאף אחד מאיתנו לא ישכח. הדבר השלישי שמייחד את הפעילות שלנו זה התרומה לקהילה. תלמידי אל-קסטל ונופים יחד ניקו חופים, ביקרו בבתי חולים, יעשו את זה גם השנה. פשוט מאוד אפשר אחרת, הונה כבדיל. אנחנו זה הדבר האמיתי. בהתחלה, לפני שנפגשנו, קצת חששתי, והאמת יצאתי עם המון חברים. היה לי ממש כיף, זה באמת חוויה טובה. העשייה שלנו רחבה, אבל זה לא מספיק. הביקוש הולך וגודל, ואנחנו רוצים וחייבים לתת מענה לכולם. זה לא חלום. התמיכה שלכם היא משמעותית, היא תעזור לנו להגשים את החזון. מציאות בה כל בית ספר בישראל לוקח חלק בתוכניות חינוכיות לקידום חיים משותפים. מאמינים שאפשר אחרת? הצטרפו אלינו עכשיו.